אחד אחד מכם. תא תשע. שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע, מסכת מגילה, דבה ועמוד ב', אנחנו חוזרים שיעור מתחילת המשנה, יצאנו פה באמצע הגמרא, שיעור מספר 11. אז אנחנו מדברים, מה קורה אם עברו את חודש אדר, ויש לנו כרגע שני חודשי אדר. עכשיו, בחודש אדר הראשון, הם כבר עשו את הדברים שצריך לעשות בחודש אדר, שזה מקרא מגילה, מתנות לאביונים, אמרנו ארבע פרשיות שקוראים, שקלים, פרה, החודש. בחודש הראשון? ומה עוד? צריך לעשות את זה בחודש השני, אבל לא? רגע. שקלים, פרה, החודש. ומה זה, מה זה הרביעי? זכור. אז כל הדברים האלו צריך לעשות אותם באדר. עכשיו בגמרא אנחנו נדון איזה אדר צריך לעשות את זה בראשון או בשני, ומה קורה, גם אם אני אומר שצריך לעשות את זה בשני, מה קורה אם עשינו כבר את הכל בראשון, ופתאום עברו לנו את החודש, יש עוד חודש אדר. מה, צריך לעשות עוד פעם הכל? כן, אתה אמרת עד לרבה, למה לעוד פורים וזה, אבל שמע, אנשים עוד פעם מתנות לאביונים, עוד פעם משלוח מנות, זה איך... התורה חסה עם המונם של ישראל, לא פשוט, נכון? מתי הכי מאוחר בחודש שאתה יכול לעבר? עד הרגע, עד היום האחרון של החודש, עד ה-29. זאת אומרת, ב-29 באדר, הם יכולים להחליט שבמקום חודש ניסן, הם מוסיפים עוד חודש אדר עכשיו. אז מה קורה עכשיו, מה עושים? אז אומרת המשנה, קראו את המגילה באדר הראשון, ונתעברה השנה, נוסף חודש, קוראים אותה באדר השני. אז, ואז המשנה מפרטת, מסבירה יותר, אין בין אדר הראשון לאדר השני, אלא קריאת המגילה ומתנות לאביונים. זאת אומרת, כל הדברים שנוהגים באדר השני, אם עשית את זה באדר הראשון, יצאת ידי חובה, חוץ משני דברים. איזה שני דברים? כן, תזכרו, מקרא מגילה, אנחנו נקרא לזה מ"מ בלוח, זה נקרא מ"מ, ומתנות לאביונים. שני הדברים האלו, עשית אותם בראשון, לא יצאת ידי חובה, אתה צריך לחזור בשני. משמע שאר הדברים, אם זה ארבע פרשיות, לא צריך לחזור ולקרוא שנית, בסדר? מדייק את הגמרא, הנה, זה הדיוק שלנו כרגע. מדייק את הגמרא, על עניין סדר פרשיות, שצריך לקרוא את זה בחודש אדר, זה וזה שווים. אדר ראשון ואדר שני שווים. אם קראו באדר ראשון את ארבע הפרשיות, אחר כך נתעברה השנה, יצאו ידי חובה ולא צריכים לחזור ולקרוא שוב באדר השני. עכשיו הגמרא מביאה פה שלוש שיטות שכתובות על הלוח, ותכף נעבור על זה. והגמרא רוצה לשאול, המשנה שלנו לכאורה לא הולכת כמו שלושת השיטות האלו. מני מתניתין, המשנה שלנו, כמו מי שנויה? לא תנא קמא, לא רבי אליעזר ברבי יוסי, ולא רבן שמעון מגמליאל. עכשיו אנחנו נעבור אחד אחד ונעבור את זה גם בלוח. מביאה הגמרא את מחלוקת התנאים דתניא, למדנו בברייתא. קראו את המגילה באדר הראשון ונתעברה השנה, קוראים אותה באדר השני, שכל מצוות שנוהגות בשני נוהגות אף, נוהגות בראשון, חוץ, תמשיכו? מקרא מגילה. אז למה זה לא מסתדר כמו המשנה שלנו? כי במשנה למדנו גם מקרא מגילה וגם מתנות לאביונים מעקב, נכון? פה כתוב תנא קמא. אתה אומר שם אמרו אחרת, מה לא מבין מה... אז רגע, בוא נסתכל בלוח, תנא קמא מקרא מגילה מעקב, אם עשה בראשון לא יצא ידי חובה, כל השאר לא מעכב. המשנה שלנו משמע שגם קריאת מגילה וגם מתנות לאביונים מעכב. אז לכן זה לא מסתדר כמו תנא קמא לכאורה. תכף בתירוץ, אני מעט אסביר שזה כן יכול להסתדר כמו תנא קמא. טוב, שיטה שנייה, רבי אליעזר ברבי יוסי אומר, אין קוראים אותה באדר השני, שכל מצוות שנוהגות בשני נוהגות בראשון. אנחנו נראה בגמרא שלפי רבי אליעזר ברבי יוסי, אפילו לא נתעברה השנה בפוקס, אפילו אם ידעו שיש שני אדר בשנה, מתי צריך לעשות את פורים ואת הכל? באדר הראשון. אדר הראשון זה העיקר. אז לפי רבי אליעזר רבי יוסי, שום דבר לא מעכב. עשית באדר הראשון, מעולה, הכל בסדר. אז לפי רבי אליעזר רבי יוסי, גם מקרא מגילה, אם עשית בראשון, יצאת ידי חובה. זה לא מסתדר כמו המשנה שלנו שכתוב מפורש שמקרא מגילה ומתנות לאביונים מעכב. בסדר? אז בואו נסתכל בלוח. רבי אליעזר רבי יוסי אומר, שום דבר לא מעכב, וכתחילה אפשר לעשות הכל בראשון. במשנה שלנו כתוב מפורש שמקרא מגילה ומתנות לאביונים מעכב. אנחנו לא מדברים לכתחילה, אנחנו מדברים ממה שעושים, אנחנו מגיבים לזה בעצם. כן, רבי אליעזר רבי יוסי אומר, שגם בדיעבד, אם עשית בדיעבד, יצאת ידי חובה, הכל בסדר. לא צריך לעשות שום. שום דבר, אתה לא צריך לעשות שום דבר. למה? אנחנו נראה בגמרא שלפי רבי אליעזר רבי יוסי, אדרבה, הדר הראשון הוא העיקר. באמת, הכל אתה צריך לעשות בדר הראשון, לא כמו שאנחנו עושים היום. בסדר? שיטה שלישית, רבן שמעון בן גמליאל אומר, משום רבי יוסי, אף קוראים אותה באדר השני,
שכל מצוות שנוהגות בשני, אין נוהגות בראשון. תכף הגמרא תסביר מה הוא סובר, כן? ושווים, שלושת התנאים שהזכרנו שווים, בהספד ובתענית, שאסורים בזה ובזה, שבשני הדרים, בין בראשון, בין בשני, אסור לעשות הספד ותענית. לא משנה איזה הדר העיקר, הראשון או השני, אסור להספיד ולעשות תענית בשניהם. הגמרא, קודם כל, רוצה לשאול, רבן שמעון מגמליאל, אין נותן לכמה? מה רבן שמעון מגמליאל אומר? כל מצוות שנוהגות בשני, אין נוהגות בראשון. מה תן לכמה אמר? כל מצוות שנוהגות חוץ ממקרא מגילה, אז אחורה, מה המחלוקת? כן? מה? לפני שניהם לא יוצאים ידי חובה שקריאת המגילה בדר הראשון. מה הם חולקים? מה רבן שמעון מגמליאל מוסיף? אז קודם כל הגמרא מסבירה, אמר הפאפה סדר פרשיות איקה בניו, יש חילוק לגבי ארבעת הפרשיות. זה קטן כמה סבר לכתחילה בשני ויהיה אבוד בראשון אבוד. אם עשית את קראת את ארבע פרשיות בדר ראשון, יצאת ידי חובה. בר ממקרא מגילה. לאף אגב, דקרו בראשון, קרו בשני. רבי אליעזר רבי יוסי סבר אפילו מקרא מגילה לכתחילה בראשון, ורבן שמעון גמליאל סבר אפילו סדר פרשיות, עיקרו בראשון, קרו בשני. אז הנה, כל מה שאמרנו עכשיו כתוב בלוח. בואו נסתכל, תגידו לי אם יש משהו שאתם לא מבינים, ונוכל להמשיך לקושייה של הגמרא. כן? תנא קמא אומר שמקרא מגילה בלבד מעכב. רבי אליעזר יוסי אומר שום דבר לא מעכב. לא, זה המשנה שלנו, לא תנא קמא. תנא קמא מזכיר רק מקרא מגילה, ולכן אנחנו אומרים שזה לא מסתדר עם המשנה שלנו לכאורה. בסדר? אז תנא קמא מזכיר רק מקרא מגילה. רבי אליעזר יוסי אומר שום דבר לא מעכב. גם מקרא מגילה אתה יכול לעשות בדר הראשון. רבי אליעזר גמליאל אומר הכל מעכב, גם סדר פרשיות. קראת בראשון? הכל אתה צריך לחזור. אז הגמרא שואלת, המשנה שלנו, כמו מי הולכת? המשנה שלנו כתוב מה מעכב? מקרא מגילה ומתנות לאביונים. זה יותר נכון מי הולך לפי המשנה שלנו. מי מתאים לנו? לא, המשנה שלנו כמו מי הולכת. אלה המורים, לא? תנאים. כל אלה תנאים. רבי אליעזר, רבי יוסי, כמה רבי שם יבל, זה ברייתא. ברייתא זה תנאים. אז המשנה שלנו, כמו מי נשנית? הנה, מני, שואלת הגמרא כשיטת מי סובר את המשנה. איתה נקמה קשיא מתנות. אם זה הולך כמו שיטת תנקמה, כן? אז תנקמה אומר רק מקרא מגילה, ובמשנה שלנו כתוב שגם מתנות לאביונים מעכב. אי רבי אליעזר רבי יוסי, קשיא אינה ממקרא מגילה. לפי רבי אליעזר רבי יוסי, גם מקרא מגילה מותר לך לעשות בהדר הראשון, אפילו לכתחילה. אי רבן שמעון מגמליאל, קשיא סדר פרשיות. כי אנחנו דייקנו, במשנה שלנו לא כתוב כלום על סדר פרשיות, אבל אנחנו דייקנו שסדר פרשיות משמע שאם עשית בדר הראשון יצאת ידי חובה. ופה אנחנו הסברנו שרבן שמעון גמליאל אומר, הכל מעכב. ומי המשנה שלנו הולכת, הגמרא מתרצת שני תירוצים, שזה יכול ללכת, תירוץ אחד שזה הולך כמו תנא קמא, תירוץ שני שזה הולך כמו רבן שמעון גמליאל, ופשוט לא הבנו כמו שאמרנו קודם. מתרצת הגמרא את הקושייה בשני תירוצים. תירוץ אחד, לעולם תנא קמא. ותן למקרא מגילה, והוא עדים מתנות לאביונים, דעה באטליה. מה שבאמת כתוב במשנה שלנו, מקרא מגילה ומתנות לאביונים, זה מסתדר כמו תנא קמא ציון, כי מה שתנא קמא אומר, מקרא מגילה, הוא לא מתכוון רק מקרא מגילה, הוא מתכוון גם מתנות לאביונים. כמו שראינו כבר למעלה, שזה תלוי אחד בשני. כן, לגבי ההקדמה של בני הכפרים, אמרנו שימים מקדימים, צריך להקדים גם את המתנות לאביונים. למה? כי זה תלוי אחד בשני, עיניים של עניים נשואות למקרא מגילה. זה תירוץ אחד. מובן מאליו שזה מחובר. זה מחובר. מה שכתוב, תנא קמא אומר שמקרא מגילה, הוא מתכוון גם מתנות לאביונים. אז זה מסתדר. תירוץ שני, הגמרא מתרצת, והיא באה תימה, אם תרצה תוכל ליישב. לעולם רבן שמעון בגמליאלי. זה מסתדר כמו רבן שמעון בגמליאל. ובאמת, כן, גם המשנה שלנו מסכימה שהכל מעכב. גם ארבע פרשיות. קראת בראשון, לא יצאת ידי חובה. מה שאנחנו דייקנו מקודם, מהמשנה, שארבע פרשיות, כן יצאת ידי חובה, זה לא דיוק נכון. למה? המשנה שלנו בכלל לא מדברת על חודש אדר. מה היא מדברת? על שני תאריכים בחודש אדר. על י"ד ו-ט"ו. לא כמו שאנחנו הבנו מקודם, אין בין אדר הראשון לאדר השני שמדברים על כל החודש, אלא מדברים על התאריכים של חודש אדר. מתנית נחסו המחסרה ואחי קטנה. הן בין 14 שבאדר הראשון, ל-14 שבאדר השני, אלא מקרא מגילה ומתנות לאביונים. מה אתה יכול לדייק מזה? אלי, יאן, הספד ותענית, זה וזה שווין. ואילו סדר פרשיות לא מהירה. זאת אומרת, בהתחלה הגמרא סברה שהמשנה שלנו מדברת על כל חודש אדר. בסדר? אז אם כל חודש אדר, אז אני יכול לדייק שסדר פרשיות לא מעכב, נכון? כי את הפרשיות מתי קוראים? בחודש אדר. שקלים, זכור, חודש, פרה. אבל עכשיו הגמרא אומרת, המשנה בכלל לא מדברת על חודש אדר, מדברת רק על שני ימי הפורים. אז מה שאתה יכול לדייק מזה, זה רק לגבי הספד ותענית.
אז בוא נראה, אמר רבי חייא בר אבי, אמר רבי יוחנן, הלכתה כרבן שמעון בן גמליאל, שאמר משום רבי יוסי, שהכל מעכב. הדר השני הוא הדר העיקרי, אם עשית בראשון משהו לא יצאת ידי חובה. כן? איך אנחנו נוהגים? בדיוק, הנה לכן, תראו פה, שליד רבן שמעון, כאילו אצלנו אין את הבעיה הזאת בדור הזה, אבל... מה פשט? זאת אומרת, כאילו... כיום זה לא בעיה. כן, כי לא מעברים בפוקס. אנחנו יודעים שזה כבר מורבר. נכון, נכון. אבל עד שידעו את זה, אז... נכון, אבל גם היום... מתי בעצם זה השתנה? הלל, הלל, לא הלל זקן, הלל האמורה, הוא עשה את הלוח שיש את זה לכל השנים. הכל מסודר כבר. מאות שנים. כן, כן, כן. אבל לכל פנים, לפי רבי יוסי, רבי אליעזר רבי יוסי, גם אם אתה יודע שיש שני הדר, עדיין אתה צריך לעשות את הפורים ואת הכל בהדר הראשון. הדר הראשון הוא העיקרי, תכף אנחנו נראה את זה, בסדר? אבל קודם כל אני רוצה פה שתסתכלו רגע בלוח, ציון גם אתה. שלושת השיטות, המשנה שלנו לכאורה הייתה נראית לא כמו אף אחד מהם. תירוץ אחד הגמרא תרצה, זה הולך כמו תנא קמא. תירוץ שני, הולך כמו רבן שמעון בן גמליאל. בסדר? תירוץ אחד. שזה הולך כמו רבן שמעון בן גמליאל, תירוץ אחד כמו תנא קמא, ובעצם אז כמה שיטות יש לנו בטוטל? שלוש שיטות. יש לנו שלוש שיטות, השאלה כמו מי המשנה שלנו הולכת, לפי תירוץ אחד רבן שמעון בן גמליאל, לפי תירוץ אחד תנא קמא, כמו רבי אליעזר רבי יוסי, בטוח זה לא הולך. בסדר? טוב, עכשיו הגמרא תסביר מה הסברות של המחלוקת של התנאים. אמר רבי יוחנן ושניהם, גם רבי אליעזר רבי יוסי וגם רבי שמעון בן גמליאל, מקרא אחד דרשו. יש פסוק במגילת אסתר, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 ואת יום 15 בו, בכל שנה ושנה. זאת אומרת, צריך להשוות שנה מעוברת לשנה פשוטה. שנה פשוטה, הכוונה שנה שיש בה 12 חודשים, שנה מעוברת, שנה שיש בה 13 חודשים. בכל שנה ושנה, כל שנה יהיה אותו דבר. כן? ככה משמע, בכל שנה ושנה אותו דבר. רבי אליעזר רבי יוסי סבר, בכל שנה ושנה. מה כל שנה ושנה? הדר הסמוך לשבט, אף כאן הדר הסמוך לשבט, איזה הדר הוא סמוך לשבט? אם יש לי שני הדר, הדר הראשון. ורבן שמעון בגמליאל סבר בכל שנה ושנה. מה כל שנה ושנה הדר הסמוך לניסן? אף כאן הדר הסמוך לניסן. איזה הדר סמוך לניסן? הדר בית. אז עכשיו הגמרא אומרת, לכאורה, אז כל אחד פה מושך לכיוון אחר, אז מה באמת המחלוקת, כן? זאת אומרת, למה אתה מפרש ככה? תפרש אחרת, כן? אין פה הכרח לכאורה. אומרת הגמרא, בישלמה רבי אליעזר רבי יוסי, מסתבר תמה דהם מעבירים על המצוות. יש דין הש"ס, אולי פעם נעשה על זה שיעור שלם בעיון, שאם אתה פוגע במצווה, אתה לא רשאי להגיד, רגע, אני לא בא לי לעשות את המצווה הזאת, אני קופץ למצווה אחרת. אין מעבירים על המצוות. אתה לא יכול לעבור על מצווה, אתה חייב לעשות אותה, ואתה לא יכול לקפוץ למצווה אחרת. אותו דבר פה, יש לי שני הדרים. איזה הדר מגיע ראשון? הדר ראשון. אז אני צריך לעשות את פורים באדר ראשון. אלא רבן שמעון בן גמליאל, מה הייתה, מה? מתרצת הגמרא שני אופנים. אחד, אמר רבי תבי תמה דרבן שמעון בן גמליאל, מסמך גאולה לגאולה עדיף. יש עניין לעדיף לסמוך את גאולה של פורים לגאולה של פסח. כן, הרב הזכיר את זה אתמול, הרב אפשטיין. ולכן עדיף אדר שני לעשות בו את הפורים. אופן שני מיישבת הגמרא, רבי אלעזר אמר, תמה דרבן שמעון בן גמליאל, מאחה. דכתיב לקיים את איגרת הפורים הזאת, השנית. מה זה השנית? השנית משמע הדר שני, ככה הוא אומר. כן, לקיים את זה, את איגרת הפורים הזאת, השנית, בהדר שני תעשה את זה. עכשיו, הגמרא אומרת, ואי צריך למכתב, אם יש לי את השנית, אז למה צריך גם בכל שנה ושנה? ויצריך למכתב, כן, דף ז' עמוד א', השנית, ויצריך למכתב בכל שנה ושנה. למה צריך את שני הלימודים, גם השנית וגם בכל שנה ושנה? דעים מבכל שנה ושנה, אבה מינה כקושיין. כן, אם הייתי לומד רק מכל שנה ושנה, אז היה לנו קושייה. מה הייתה הקושייה? שלכאורה עדיף לדרוש בכל שנה ושנה, הדר שסמוך לשבט, כן, מעבירים על המצוות. למה אתה דווקא אומר הדר שסמוך לניסן? כמה שמלן השנית, שדווקא הדר שני. ויש מינה לשנית, אבה מינה בתחילה, בראשון ובשני. מה זה השנית? הייתי חושב, יש לך שני הדר, אתה צריך לעשות פורים פעמיים, גם בראשון וגם בשני. השנית, פעמיים. אני בעד. אה?
כן, לעשות את זה פעמיים. כמה שמלן, בכל שנה ושנה, להגיד לי, כמו בשנה הרגילה, שנה פשוטה, יש לך אדר, יש לך פורים אחד, ככה גם בשנה מעוברת. ורבי אליעזר, רבי יוסי, אי השנית, מה יעביד לה? מה הוא יעשה עם השנית? לכאורה השנית משמע, אדר שני. אומרת הגמרא, מבא אלה לכדי רב שמואל בר יהודה, ואמר רב שמואל בר יהודה, בתחילה קבוע בשושן, ולבסוף בכל העולם כולו. בהתחלה הם קבעו את הפורים שיהיה רק בשושן הבירה, שם היה עיקר הנס. ולבסוף הם שלחו איגרות שניות, זה השנית. השנית זה איגרות שניות, הם שלחו איגרות שניות לכל היהודים לקבוע את הפורים בכל העולם כולו. זה מה שלומדים השנית. זה מה שהשנית בספר לנו. בדיוק. טוב, עכשיו לפני שנמשיך את הגמרא, נמצא את רשי, חוזרים לרשי במשנה, ו' עמוד ב'. אל המקרא מגילה, יש לך? כן? ברשי? משנה? מתניתין? אל המקרא מגילה, כלומר שאם הסוב הראשון לא יצא, סדר פרשיות פרשת שקלים וזכור בפרה וחודש, דתנה במתניתין לבני העיר דנוהגים באדר, זה וזה שווים שאם קרם בראשון אני צריך לעשות ולקרות בשני, שאסורים בזה ובזה, ביום 14 ו-15 שבשניהם, ואמר הפאפה גרסינה ורבן שמעון גמליאל חולה דעה כל מצוות כאמר, מתניתין אחי קטני ולא איירה בסדר פרשיות כלל. אין מעבירים, מי שבא לידי אקדים לעשות. דעה חיתניה במחילתא, לומדים את זה מפסוק. מה הפסוק? ושמרתם את המצות. אז דורשים, אל תקרא המצות, אלא המצוות. לשמור את המצוות, שבא מצווה לידך, אל תיתן לה לחלוף, אל תחמיצנה. אם בת מצווה לידך, אל תחמיצנה. כן? בדיוק, תעשה אותה, אל תשתהה. זה מעניין, למדתי פה, כן? נגיד אפילו בשולחן שבת, שאתה... לחלות, כן. תקח חתיכה ותאכל ראשון. כן. לפני שאתה מעביר הלאה. אז הדיון הוא באמת קצת שונה, גם שדנים, יש הרי שתי חלות שלוקחים לחם משנה, נכון? שני חלות. אז בדרך כלל נוהגים לשים אחד על השני. אז עכשיו, איזה חלה בוצים בשבת? התחתונה או העליונה? העליונה מקריבים אל החתיכה. אז יופי, אז לפי הרמה, ולפי, אני חושב גם הסוד, צריך לבצוע על התחתונה, אבל מה אתה עושה? אתה בוצע על התחתונה, אז אתה מעביר על המצוות כביכול. החלה הראשונה היא יותר קרובה אליך. אז מה שעושים, מוציאים אותה טיפה החוצה. את התחתונה. את התחתונה מוציאים, וביום בוצעים על העליונה. ככה על פי ה... ככה נוהגים. אבל יש כל מיני מנהגים. שוב, אם אתה נוהג אחרת זה בסדר, כן? כל עוד אכלתם האכלה זה בסדר. כל עוד אכלה טעימה ואכלתם את זה בסדר. אבל יש נוהגים ככה, יש נוהגים ככה. יש נוהגים שלא שמים אחד על השני, אלא אחד צמוד ליד השני, ואז אתה נפטר מהבעיה הזאת, כן? אבל לכל פנים שם זה גם הדיון. חוץ מזה, שיש כאלה שאומרים שאין מעבירים על המצוות, הכוונה, אם יש לך שני מצוות, אל תעדיף את זאתי על זאתי, תעשה את זאתי שבאה הראשונה לידך. אבל שתי חלות זה אותו מצווה, זה מצווה אחת, זה לא שתי מצוות. יש לך פה מצווה של לחם משנה, זה מצווה אחת, אז אתה יכול להעדיף את החלה התחתונה מהחלה העליונה. זה לא נקרא שאתה מעביר על המצוות, זה מצווה אחת. מה זה להעביר על המצוות? זה המצווה. טוב, גאולה לגאולה, פורים לפסח, השנית בחודש השני, בסוף קבוע חולה וזהו השנית, טוב. שלחה להן, טוב. אומרת הגמרא, או, אני עכשיו, מה שאמרתי עכשיו כתוב פה בתוספות אגב. כן? תראו בתוספות דף ו' עמוד ב', מסתבר תעמד, אין מעבירים על מצוות. בואו נראה את התוספות, בגלל שזה באמת, הזכרתי כבר את החידוש, אז ניכנס לזה. מכאן קשה, לעד אמרינן בפרק איזה הוא מקומן. בגמרא, דקאמר שערי אדם, יש את זה בקורבנות מי שאומר, שערי אדם היה שופך על יסוד מערבי של המזבח. ודי הקטעם, הגמרא שם אומרת, למה? דאמר קרא על יסוד מזבח העולה. כן, לומדים מהפסוק שצריך לשפוך את זה על יסוד מערבי קודם כל. לא קודם כל, דווקא על יסוד מערבי. שואלים התוספות וקשה, אתם, למה לקרא? תיפוק לידי אין מעבירין על המצוות. וכשהוא יוצא מפתח ההיכל, ההיכל איפה נמצא? קודש הקודשים? במערב, שהוא מערב. ביסוד מערבי הוא תפגע ברשע, אז איזה יסוד הוא קודם כל פה, יסוד זה הקרן של המזבח, כן? הקרנות. איזה יסוד הוא קודם כל פוגש? את המערבי. אז ברור שהוא לא יכול להמשיך למזרחי או לדרומי או לצפוני, אז למה צריך ללמוד את זה מפסוק? הנה, ותראו מה תוספות אומר, בדיוק כמו שאמרתי פה על החלות, ויש מפרשים, זה לא שייך למימר אין מעבירין על המצוות, אלא איך שיש לפניו שתי מצוות,
שיש לו לעשות קודם, אותה דפגע ברשע, אותו אחד שהוא פוגע בהתחלה. אז ככה תוספות אומר. אבל תוספות דוחה את זה, תראו, תוספות דוחה את מה שאמרתי, שזה לא טוב. וזה אינו. דאחה לקה אל המצווה אחת, ואפילו אחה מפרש את טעם משום דהן מעבירים. תוספות אומרים, זה לא מסתבר הדבר הזה, למה? כי אצלנו, לגבי מקרא מגילה, מדברים פה על מצווה אחת, לא על שתי מצוות, נכון? מצווה אחת של מקרא מגילה. מתי לעשות את זה? לעשות את זה באדר הראשון או בשני? אם אתה, לפי החילוק שאמרנו מקודם, אז לכאורה לא שייך בזה מעבירים על המצוות, כי מדברים פה על מצווה אחת, זה אותו מצווה. אני לא מעדיף מצווה אחת על השנייה. אלא השאלה, אני מעדיף אדר על אדר, כאילו, וזה לא מצווה על מצווה. תוספות דוחה את זה. כן, אז בואו נראה מה תוספות מתרץ. רבי יהודה תירץ, דהי להבקרא, אם לא הפסוק, אבא אמינא, הייתי חושב, דהן מעבירין לכתחילה. עד דיעבד, שערי. אם דיעבד יהיה מותר משום, מה אחרי יצריך דעשו בדיעבד? זאת אומרת, אין מעבירין על מצוות, זה משמע שזה רק לכתחילה. אבל בדיעבד מותר, לכן צריך פסוק. אינמי נראה אתם דמיתם דהם מעבירים לא חזין על נרחום מערבי שנזבח כשר, אבל יסוד לא חזין צריך משום מוח יצטרו כאן לשמי נסעד. לא משנה, התירוץ השני, התוספת הזה למדתי אותו רק בגלל שהזכרנו פה את העניין של החלות והם מעבירים על המצוות. טוב, ממשיכה הגמרה. בגמרה בדף זין עמוד א', אמר רבי שמואל בר יהודה, בערך 8 שורות מלמעלה, יש נקודה שם. יש. טוב, אמר רבי שמואל בר יהודה, שלחה להם אסתר לחכמים, קבעוני לדורות, תקבעו את ימי הפורים לדורות, שיהיה יום טוב, שיקראו את המגילה. שלחו לה, אז החכמים ענו לה, קנאת מעוררת עלינו לבין האומות. אם אנחנו נקבע את פורים לדורות, הגויים כל שנה יראו שאנחנו שמחים להזכיר את המפלה שלהם, אז מעורר עלינו אנטישמיות. שהלכה להם, כבר כתובה אני על דברי הימין למלכי מדי ופרס. יש את הספרים של מלכי מדי ופרס, משם כתוב את כל הסיפור של שושן הבירה, את כל הנס. אז הגויים רואים את מה שקרה, ממילא אין לחוש שהקביעה של הפורים כחג בכל שנה תוסיף על האנטישמיות. טוב, אומרת הגמרא, עכשיו הגמרא תדון בעניין כתיבת מגילת אסתר. האם מגילת אסתר היא חלק מהתנך או לא? היום אנחנו יודעים שהיא חלק מהתנך, אבל פה זה הסוגיה. האם מגילת אסתר יש בה קדושה, נכתבה ברוח הקודש, מותר בכלל לכתוב אותה? מי כתב? מרדכי כתב אותה? לכאורה אסתר, אסתר, מרדכי, או אנחנו נראה תכף שהיא שלחה להם, של החכמים שהם יכתבו את זה. אבל כנראה שהשתתפו בזה כמה אנשים, צריך לברר את זה. אומרת הגמרא, רב ורב חנינה ורבי יוחנן ורב חביבה מתנו. שלושת האמוראים האלו, הם שנו לתלמידים שלהם את מה שאנחנו תכף נגיד. עכשיו הגמרא פותחת סוגריים, בחולי סדר מועד, כל כי האיזוגה חילוף רבי יוחנן ומעל לרבי יונתן. הגמרא אומרת בסוגריים, כל מקום בש"ס שיש את הארבע האלו ביחד, יש כאלה שמוציאים את רבי יוחנן ובמקומו כותבים רבי יונתן. סתם זה הערה, מה שנקרא דידקטית. הם מוציאים את מי? את, נכון, בארבע, ברביעה הזאת כתוב רבי יוחנן. אז יש כאלה שבמקום רבי יוחנן מכניסים את רבי יונתן. בסדר, זה סוגריים, סוגרים סוגריים. אז מה הממרה שהם אמרו? שלחה להם אסתר לחכמים, כתבוני לדורות. כן? תכתבו את המגילה לדורות, שזה יהיה נמנע בין כתבי הקודש, בין התנ״ך, כ"ד לספרים. שלחו לה, כתוב בספר משלי, הלא כתבתי לך שלישים. אז יש לדייק מזה, שלישים ולא ריבעים. שרק בשלושה מקומות צריך להזכיר את מלחמת עמלק, לא בארבעה מקומות. איזה שלושה כבר כתוב? פעמיים בספר תורה כתוב בספר שמות, סוף פרשת בשלח כתוב שם על מכירת עמלק, כתוב בספר דברים, ואחד בספר שמואל בנביאים. ממילא, אז אי אפשר להוסיף גם את מגילת אסתר. עד שמצאו לו מקרא כתוב בתורה, יש פסוק במלחמת עמלק בספר שמות, כתוב ככה, כתוב זאת זיכרון בספר, אני קורא את כל הפסוק, ושיא באוזני יהושע כי מחו עם חטא זכר עמלק מתחת השמיים. אז דורשים את זה כך. כתוב זאת, מה שכתוב כאן, כוונה בספר שמות, הוא במשנה תורה, בספר דברים. זאת אומרת, כל זה נכתב במילה זאת. כל מה שנכתב בתורה זה אחד. למרות שזה שני פרשיות, כן? בספר שמות ובספר דברים, זה, ספר תורה, זה נחשב אחד. דברים זה נפרד מהתורה. לא, דברים זה, כן, אתה צודק, אבל אנחנו, בגלל שזה נחשב בתורה, אז אנחנו מחשיבים את זה כאחד. כאילו זה נחשב אחד. אוקיי,
זאת מייצגת את בידוק. זה, נגד את נכון. זה. נכון. זיכרון, מה שכתוב בנביאים בספר שמואל. אז נשאר לי עוד אחד בספר, מה שכתוב במגילה. אז הנה, אז נשארנו פה עוד אחד, מה שנקרא רזרבה. מפה למדו שאפשר למנות את מגילת אסתר בין כתבי הקודש. זיכרון נגד מה שכתוב בנביאים בספר שמואל. בספר שמואל יש שם את המלחמת של מלחמה של שאול עם הגג, כן? מי שמכיר אותו שהוא השאיר שם את הזה ונתלה המלכות שלו, כן? כל זה המש... זיכרון. אה? זה זיכרון. זה לא עומדים מזיכרון. זה... אז כתוב, זאת זיכרון בספר. יש לי פה שלושה. יש לי פה זאת זיכרון בספר. אז הוא אומר ככה, זאת זה שני הפעמים שכתוב בתורה. בספר שמות ובספר דברים. כתוב על מחיית המלאק. זיכרון זה מה שכתוב בספר שמואל. בספר, מגילת אסתר. אז הנה, יש לנו סמך שאפשר לכתוב את מגילת אסתר. זה פסוק שכתוב במלחמת המלאק בספר שמות, כתוב זאת זיכרון בספר. אם אתה רוצה לראות את כל הפסוק, זה מופ... איך זה מתחבר למגילה? מה הפשט? מה השאלה? איך זה, הסיפור הזה מתחבר לזה? זה לא קשור אחד לשני. לא, זה בטח שזה קשור, כי מגילת אסתר, מגילת אסתר זה מחיית המלאק, כן? כל שנה יש סוברים שבמגילת אסתר אתה מקיים את מחיית המלאק. אוקיי. ממילא, אנחנו צריכים לראות כמה פעמים בתורה כתוב שמותר לכתוב על מחיית המלאק. כנראה שיש עניין לא לעשות את זה יותר מדי, כמו שאמרנו מקודם, לא לעורר אנטישמיות. לא לעורר אנטישמיות? כן. המלאק זה כל הרוע. נכון. אבל מחיית המלאק, השם ימחה אותו באחרית הימים. כתוב, כי מחו ימחה את זכר המלאק. פעם אחת כתוב תמחה, פעם אחת כתוב מחו. כל יום לעשות את זה, לא שלוש פעמים. כל הזמן נרצה את זה. תבדוק פה את המנורות שוב. תבדוק פה את המנורות שוב. לא, זה הם סוגרים לנו. עצר אור, עצר אור. כן, טוב, אז מובן, רבותיי, כתוב, כתוב זאת זיכרון בספר, זאת זיכרון בספר, זה שלושה מקומות שכתוב שמותר לכתוב במחיית המלאק, אז הוא אומר, זאת, זה מה שכתוב פעמיים בספר תורה, זיכרון, מה שכתוב פעם אחת בספר שמואל, ובספר זה מגילת אסתר. בתורה השלם כתוב רק את השמות פה. הבית, כאילו, כן, כי זה הפסוק שאנחנו דורשים ממנו. על כל פנים, הגמרא מביאה מחלוקת תנאים בעניין הזה, האם באמת מפרשים ככה את הפסוק, או באופן אחר. כתנאי, יש מחלוקת תנאים. למדנו בברייתא, כתוב זאת, מה שכתוב כאן, בספר שמות, זיכרון מה שכתוב במשנה תורה, מחלקים את מה שכתוב בתורה לשניים, כי זה בשני מקומות, כמו שישוע שאל. בספר, מה שכתוב בנביאים, דברי רבי ישוע. לפי רבי ישוע, מגילת אסתר אי אפשר לכתוב אותה בכתובים. אין מקום לזה. רבי אלעזר המודעי אומר, כתוב זאת מה שכתוב כאן, הוא במשנה תורה, זיכרון מה שכתוב בנביאים, בספר מה שכתוב במגילה. זאת אומרת, בואו נכתוב את זה. השאלה פה ככה, יש לנו פסוק כתוב בו, כן, כתוב זאת זיכרון בספר, אתה איתנו ג'וש? כתוב זאת זיכרון בספר, זאת זיכרון בספר, שלוש מקומות שמותר לכתוב את מחיית המלאק, שמותר לנו לכתוב את מחיית המלאק לדורות. השאלה, בספר תורה כתוב פעמיים על מחיית המלאק, האם אנחנו מחשיבים את זה אחד, כי זה הכל בספר תורה, או שמחלקים את זה לשניים? לפי רבי ישוע, אתה מחלק את זה לשניים. ממילא לא נשאר לך אחד מיותר לכתוב את מגילת אסתר. לפי רבי אלעזר המודעי, לא. כל מה שכתוב בספר תורה זה אחד, ואז מה שכתוב בספר שמואל, ואז נשאר לך אחד רזרבה למגילת אסתר, שמותר לכתוב. אני לא רק שלוש שבוע. כי כתוב בפסוק, זאת זיכרון בספר, זה שלוש מילים, זהו. זאת זיכרון בספר? זהו. אז שלוש פעמים מותר לך לכתוב את מחיית המלאק. אז השאלה, האם מה שכתוב בספר תורה, אתה מחלק את זה לשניים, כי זה בשני מקומות בתורה? כן, ככה זה. בואו נראה מה רש"י מסביר לנו. מי אמר את זה? נראה לי הרבה פשוט נאמר אתמול, כל דבר שנאמר, כל מצווה צריך לרמז בתורה. כן. לקמידה דלא רמיזה באורייתא. כן, כן, זה אסמכתאות, כן, אסמכתאות. כמו עץ עם ענפים, כשהקרון תרבות, אז זה כל השני. כל מילה זה פרוגרמה. כן, אבל מי אמר, זאת משלוש אותיות. כן, כן, כן. אז בואו נענה לכם, אשר... אני אכנס לזה, שנייה. אני בטוח לעיון. אבוי סי, שנייה. אני אסביר לכם עיקרון, שכבר אמרנו אותו מלא פעמים, כן? שהריטב"א גם אומר אותו.
הרבה פעמים אנחנו רואים דברים כאלה שנראה לנו קטנוני, זאת אומרת, מה, כתוב זאת זיכרון בספר, אז שלוש פעמים, כן, מה, אתה רציני כאילו, באמת? אז תדעו שיש כלל שאומר, שנייה. זה לא שבאמת, בגלל שכתוב זאת זיכרון בספר, מזה לומדים ובזה המחלוקת שלהם, אלא הם קיבלו בקבלה, קיבלו מרבותיהם, שצריך שלוש פעמים בתורה, בתנך, להיות כתוב מחיית המלאק. אז רק זה מותר. אז עכשיו הם רק מרמזים את זה בפסוקים, זה הכל רמזים רק, אבל הם קיבלו את הקבלה הזאת. אז עכשיו הם אומרים ככה, כתוב זאת זיכרון בספר, שלוש פעמים, אז מה נכלל במילים האלה? אחד אומר, כתוב הרי ארבע פעמים, נכון? כתוב... להסביר את זה בצורה יותר ברורה. כן. בעצם זה נראה שמותר להזכיר את זה לפי הפסוק אפשר להזכיר את זה שלוש פעמים. כן. המחלוקת, האם זה שזה מוזכר בשמות ודברים, זה פעם אחת, זה נחשב פעם אחת או שני פעמים? לגמרי, בדיוק ככה. זה משנה תורה, זה כאילו סוג של חזרה על התורה. נכון. אז זה השאלה, כאילו, אם לא, אם זה נחשב בתור אחד, אז נשאר עוד שתיים. כן, אז אחד לשמואל. נשאר פעם אחת בשמואל ופעם אחת במגילה. מגילת אסתר, אז מותר לכתוב את מגילת אסתר. אם זה נחשב שתיים, ואחרי זה פלוס שמואל, אז אסור, אז במגילה זה לא נחשב עוד מקום. הבנת מצוין, הנה, הבנת בדיוק, סיכמת לנו את הבדיוק, זה בדיוק המחלוקת. עכשיו, רבי אלעזר המודעי ורבי ישוע. לפי רבי ישוע באמת אי אפשר לכתוב, אי אפשר להכליל את מגילת אסתר בתנך, ולפי רבי אלעזר המודעי אפשר, וכך אנחנו באמת עושים. מגילת אסתר יש לה קדושה של תנך. בואו נראה את הרש"י קצת. אומר רש"י למעלה, שורה ראשונה. ראשונה, שלחה להם. שלחה להם בשנה שנייה לקובה עליהם חובה, קיבעוני ליום טוב ולקריאה, הכוונה של מגילת אסתר, להיות לי לשם. קנאת מעוררת עלינו שיאמרו האומות שאנו שמחים להזכיר מפלתם, כבר אני כתובה, ושם יהיו רואים מה שהרע להם על ידי ישראל. רב ורב חנינה ורבי יוחנן ורב חביבה מתנו, עד אמרינה לקמן, בכול הסדר מועד שהוזכרה שם זוג זה של ארבע חכמים הללו, יש כאלה שחלוף רבי יוחנן ומכניסים רבי יונתן. מה זה שלישים? אומר רש"י, בשלושה מקומות יש לנו להזכיר מלחמת עמלק. בספר ואלה שמות, ובמשנה תורה, שזה חומש דברים, ובספר שמואל. וזהו שאמר שלמה, בדבר ששילשתו, היא אתה רשע לרבו. כן? שלמה אמר את זה. איפה הוא אמר את זה? מה שהוא אומר, שלישים, כן. במשנה. כן. זאת מה שכתוב כאן במשנה תורה, וכל מה שכתוב בתורה קורה כתב אחד, זה נחשב אחד. לא, אז ככה. אומרת הגמרא הלאה, עכשיו הגמרא תביא ממרה של שמואל לגבי הקדושה של מגילת אסתר. האם יש לה קדושה או שאין לה קדושה? אמר רב יהודה אמר שמואל, יש לכולם? באמצע העמוד ממש. אמר רב יהודה אמר שמואל, אסתר אינה מטמא את הידיים. מובן? אפשר להמשיך? כן, תמיד שאני שואל אם אפשר להמשיך, אז כמעט שזה באמת אי אפשר להבין את זה ככה בקריאה ראשונה. מה שהוא בעצם בא לומר, שאסתר היא לא שייכת לתנך, היא לא חלק מן הכתובים, ולכן היא לא בכלל הגזרה של לטמאת הידיים. מה זה הגזרה של לטמאת הידיים? זה סוגיה במסכת שבת. היו בני אדם שהיה להם מאכלים של תרומה. תרומה, שצריך לאכול אותה, כהנים, אוכלים תרומה. עכשיו, התרומה היא קודש. אז הם היו מחביאים את התרומה, איפה היו מחביאים אותה? שלא ייקחו את זה אחרים, כן? לא ייגעו בזה. היו מחביאים את זה בין הספרי קודש. היה להם הרבה ספרי קודש, תנך, היו מחביאים את זה שם, את התרומה. מחביא שם לחם, מחביא שם. מה היה קורה? עכברים באים, אוכלים את התרומה, אוכלים גם את הספרים, ביזוי התורה. אז גזרו טומאה על כתבי הקודש, שברגע שהידיים נוגעות בכתבי הקודש, הן פוסלות את התרומה. אז אף אחד לא יחביא את התרומה בכתבי הקודש, כי ברגע שהוא יגע אחרי זה בספרי קודש, אז הוא לא יכול לאכול את התרומה, זה פסול. אז עם אלה הפסיקו לשים את התרומה בתוך כתבי הקודש. זה הגזרה בכללי. אומר שמואל ככה, אם מגילת אסתר היא לא חלק מהתנך, ממילא הם לא ישימו את התרומה ליד מגילת אסתר, כי אין לה קדושה. כל הסיבה שהם שמו את התרומה ליד הספרי קודש, כי הם אמרו זה קדוש וזה קדוש, אז אפשר להרבב אותם. אם אני אומר שמגילת אסתר אין לה קדושה של תנך, ממילא הם לא ישימו את התרומה שם, ממילא היא לא מטמאה את הידיים, היא לא בכלל הגזרה שהיא תטמא את הידיים. מובן? אוקיי. זה סוגיה במסכת שבת. מה ציון, מה לא הבנת? תהיה ברור. לא ברור לי מה הקטע עם התרומה, להרבה לזה עם הכתבים, לא הבנתי. בואו נסביר שיעור, רבותיי. אז
אז בוא רגע. אתה רוצה להסביר? אחזור היסטורית. כן. מן הסתם כתבי קודש היו מגולגלים בתור מגילות. בדיוק. הם היו על מדפים. עכשיו היו שמים בהם את התרומות כדי להחביא אותם, כן. למה היו שמים אבל? למה היו שמים? כי הם לא רצו שאנשים אחרים יבואו ויתאמרו... כן, אבל למה שהם ישימו את זה דווקא שם? למה שלא ישימו את זה בין ספרים אחרים? אלא הם אמרו, זה קודש וזה קודש, מה זה משנה? זה קדוש וזה קדוש, התרומה היא קדושה, כתוב שהתרומה היא קודש. לא מי שם אוכל בספרים, שימו את זה במקרר. לא, לא, הם היו עושים את זה... לא היה להם מקרר, לא יודע איפה, לא. לא, הם היו מחביאים את זה שאנשים שהם זרים לא יאכלו את התרומה והתחייבו מיטה, זה מיטה בידי שמיים, מי שאוכל תרומה. תרומה שייכת לכהנים, רק כהן יכול לאכול את התרומה. אז מי שהיה שם את זה, זה בעצם... בזמן בית המקדש? כן, מדברים פה על זמן... לפני שהם מעלים את התרומה, כאילו יחביאו את הספרים. לא, כהן מקבל תרומה. מקבל תרומה. עכשיו, התרומה, הוא מאחסן אותה. בבית המקדש. לא, ממש לא. תרומה לא אוכל בבית המקדש. תרומה אתה יכול לאכול בכל מקום. לא משנה. אשדוד, אשקלון, זה לא משנה. תרומה שייכת לכהנים. אז הכהן מאחסן אותה בין כתבי הקודש. כן? מאחסן אותה בין כתבי הקודש. למה? הוא אומר, זה קדוש וזה קדוש. עכשיו, באים העכברים לתרומה, אוכלים גם את כל הכתבי הקודש. אוכלים גם את הקלף. עכשיו, אומר ככה. אז לכן גזרו, ברגע שהידיים שלך נוגעות בכתבי הקודש, אסור לך, זה פוסל את התרומה. זה פוסל את התרומה. אז לכן, בן אדם לא יחביא עכשיו את התרומה בכתבי הקודש. למה? אם הוא אחרי זה יבוא לקחת את התרומה, הוא ייגע בכתבי הקודש, ואז התרומה אסור לאכול אותה, פסולה. בסדר? בסדר, אתה רק צריך לדעת, זה סוגיה במסכת שבת, זה לא הסוגיה שלנו. אבל אנחנו מביאים את זה פה, כי יש פה זה דין שנפקמין על ההלכה, כן? אסור להחביא אותו שם. מה אם לא רצו שיחביאו אותם שמה? אז עשו איזה גזירה. עשו גזירה, זה לא יעזור לך שתחביא את זה בין כתבי הקודש, כי ברגע שאתה תרצה את התרומה, אתה תיגע בכתבי הקודש, נגעת בכתבי הקודש, זהו, הידיים שלך מתמת את ה... זה פוסל את התרומה, אסור לך לאכול. אומר שמואל, מגילת אסתר אינה מתמת הידיים, זאת אומרת, היא לא חלק מהתנ"ך, וממילא אין בה קדושה. מהתנ"ך היא כן חלק מהתנ"ך. לא, היא לא חלק מהתנ"ך, זה מה ששמואל אומר. המחלוקת, כל המחלוקת הבסיסית פה זה אם זה כן או לא. היום היא כן. היום היא כן, אבל אז... אומר שמואל, מגילת אסתר לא מתמת הידיים, היא לא חלק מהכתובים, היא לא חלק מהתנ"ך. ממילא בן אדם לא יחביא את זה במגילת אסתר את התרומה שלו, אין מה לגזור על זה. שואלת הגמרא לממרא דסבר שמואל אסתר לאו ברוח הקודש נאמרה? האם נותן לומר ששמואל סובר שאסתר לא נאמרה ברוח הקודש? כי בתנ"ך נכתב רק מה שברוח הקודש, כן? אז אתה רוצה להגיד לי שאסתר לא נכתבה ברוח הקודש? הרי שמואל אומר במקום אחר, ואמר שמואל, אסתר ברוח הקודש נאמרה. אז אם ברוח הקודש נאמרה, שזה השראת השכינה, אז למה זה לא חלק מהתנ"ך? מתרצת הגמרא, למרות שמגילת אסתר נאמרה ברוח הקודש, נאמרה לקרות ולא נאמרה לכתוב. שמואל סובר, מגילת אסתר נאמרה לקרות. מה זה אומר? החתם סופר מסביר. יש עניין לספר את הסיפור של מגילת אסתר, של פורים, בכל שנה, כמו סיפור יציאת מצרים. זאת אומרת, לספר את זה באיזה נוסח שאתה רוצה, במילים שאתה רוצה, תביא את המדרשים שאתה רוצה, אין בעיה. אין עניין לקרוא דווקא את המגילת אסתר כמו שאנחנו קוראים אותה היום. ככה סובר שמואל. נאמרה לקרות... ולא נאמרה לכתוב. אין עניין לכתוב את המגילה שתהיה נמנית בין התנ"ך, ולכן היא לא מתמת הידיים. ככה סובר שמואל, בסדר? שמואל סובר, נאמרה לקרות, זאת אומרת שהסיפור של יציאת, של, נו, של, של פורים, השם רוצה בעצם ברוח הקודש שתספר את הסיפור הזה, כמו שאתה מספר את הסיפור בליל הסדר. ליל הסדר, אתה לא חייב לקרוא דווקא את ההגדה, כן? יש שם של כמה מילים שאתה צריך להגיד, שחייב להגיד, אבל אתה יכול לספר סיפור יציאת מצרים איך שבא לך, כן? יכול לקרוא את ההגדה בכל לשון, אתה יכול, כן? אז אם אלה, ככה אומר שמואל, אין לנו איזשהו מגילה שאתה חייב לקרוא אותה בליל הסדר, כן? זה שההגדה התקבלה, התקבלה, כן? זה בבעל פה ולא בכלל. בדיוק. שואלת הגמרא, מייטי ומקשיב בני הישיבה, למדנו בברייתא, רבי מאיר אומר, קהלת אינו מתמת הידיים. הוא סובר רבי מאיר שקהלת היא לא חלק מהתנ"ך, היא לא נכתבה ברוח הקודש. ומחלוקת, יש מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל, המחלוקת זה בשיר השירים. רבי יוסי אומר, שיר השירים מטמא את הידיים לפי הכל. ומחלוקת שבית שמאי ובית הלל זה בקהלת. קיצור, הפוך על הפוך, כן? רבי שמעון אומר, קהלת מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. זאת אומרת, זה המקומות, יש כמה מקומות בשס, שגם ציון זוכר, ששם בית שמאי מקילים ובית הלל מחמירים. בדרך כלל זה הפוך, כן? שתמיד בית הלל מחמירים. אבל במקרה הזה בית שמאי סוברים שזה לא מטמא את הידיים, ולפי בית הלל זה מטמא את הידיים, בקהלת.
אבל רות ושיר השירים ואסתר מתאמים את הידיים, כי זה כן בין כתבי הקודש. מה כתוב פה בברייתא? שמגילת אסתר מתאמה את הידיים. זה לא כמו ששמואל אמר שמגילת אסתר לא מתאמה את הידיים. מובן הקושייה? מתרץ את הגמרא, מה אתה מקשה לי משמואל? הוא סובר כמו תן לאחר. הוא דאמר כרבי ישוע. איזה רבי ישוע? כמה שורות לפני כן אמרנו, שלפי רבי ישוע, כמו שג'וש הסביר לנו יפה, לפי רבי ישוע אין לנו פסוק רזרבה שמגילת אסתר מותר לכתוב אותה. נכון? למה כתוב זאת זיכרון זה תפוס. כתוב זאת זה לפעמיים שכתוב בתורה. זיכרון, מה שכתוב כתוב זה מה שכתוב בשמות. זיכרון, זאת מה שכתוב בדברים. ו... זיכרון שמואל. בספר זה שמואל. אז אין לנו רזרבה. לפי רבי ישוע, אז באמת זה לא חלק מהתנך, ולכן אין לזה קדושה, ולכן זה לא מתאמה את הידיים. אז באמת יש מחלוקת. יש מחלוקת, פה אנחנו רואים את המחלוקת בגמרא. האם מגילת אסתר יש לה ברוח הקודש נאמרה, האם היא ניתנה להיכתב, שמואל סובר כמו רבי ישוע שלו, ומה שמו, רבי אלעזר המודעי, והברייתא הזאת שהבאנו עכשיו, רבן שמעון, רבי שמעון אומר, הם סוברים שמגילת אסתר כן צריכה להיכתב, היא כן מתאמה את הידיים, היא כן ברוח הקודש, נכתבה לא רק לקרות אלא גם לכתוב. האם ברור? טוב, בואו נראה את הרשי, מה שאגב ג'וש, אין לי פה שעון מולי. 46. טוב, אז נסיים את הרשי ונעשה סיכום קצר. טוב, אומר רשי, איפה אנחנו? אינה מתאמה את הידיים, יש לכולם בערך 12 שורות מלמעלה. אינה מתאמה את הידיים, יש לך ג'וש? כשאר ספרים, דאמר ביציאות השבת, זה פרק במסכת שבת, שגזרו עליהם מתאמה את הידיים לתרומה, ומחלוקת בית שמאי ובית הללי, הוא דאמר כרבי ישוע, דאמר לאל, זאת מה שכתוב בתורה, זיכרון מה שכתוב במשנה תורה, בספר מה שכתוב בנביאים, אבל מגילה לא ניתנה לכתב, אלא לגורסה על פה ולקרותה. אז עד פה אנחנו עוצרים היום, ועכשיו נעשה סיכום קצר. סיכום קצר שמה שלמדנו. למדנו במשנה, במשנה שלנו כתוב, כן? שקריאת המגילה במתנות לאביונים, אם עשית את זה באדר הראשון, לא יצאת ידי חובה, אתה צריך לחזור ולעשות את זה באדר השני. בהתחלה דייקנו מזה שלעניין סדר פרשיות, אם עשית בראשון, יצאת ידי חובה. הקשינו מברייתא, שלוש שיטות בברייתא, שלכאורה נראה שהמשנה שלנו לא הולכת כמו אף אחד. יש פה תנא קמא, רבי אליעזר ויוסי, רשב"ג. תרצה הגמרא שני תירוצים. תירוץ אחד, זה הולך כמו תנא קמא. מה שתנא קמא אמר מקרא מגילה, לאו דווקא, אלא הוא עדין מתנות לאביונים. תירוץ שני, זה הולך כמו רשב"ג, ובאמת, גם לפי המשנה שלנו, הכל מעכב, גם סדר פרשיות. מה שדייקנו שסדר פרשיות לא מעכב, זה לא דיוק נכון. מה שלא מעכב זה הספד ותענית, שבין שאסורים בהספד ותענית. זה חלק אחד מה שלמדנו. חלק שני, לגבי מים חולקים, הבאנו מים חולקים, אז הבאנו שרבי יוחנן לוי בכל שנה ושנה, כן? בכל שנה ושנה, לסמוך אדר שסמוך לניסן, לסמוך גאולה לגאולה, ורבי אלעזר הביא אגרת הפורים הזאת השנית, שתעשה באדר שני. אז הקשינו לפי רבי אליעזר רבי יוסי, מה הוא עושה עם השנית? אמרנו השנית שבהתחלה קבעו את זה בפורים, ואחרי זה היא שלחה עוד איגרת לכולם שיעשו את זה בכל העולם כולו. טוב, אז אחרי זה הבאנו שיש את הסדרה של הארבע המוראים, שהם שנו, שאסתר ביקשה שיכתבו אותה לדורות, ולא, בהתחלה לא הסכימו, אמרו לה שרק שלוש פעמים כתוב מלחמת עמלק. אחרי זה מצאו לזה אסמכתה. מה אסמכתה? כתוב זאת זיכרון בספר, כמו רבי אלעזר המודעי. כתוב זאת בשלח וכי תצא, זיכרון, מה שכתוב בספר שמואל, בספר היינו אסתר, וזה לא כמו רבי ישוע. אחרי זה שמואל אמר, אסתר אינה מתאמה את הידיים, הוא סובר כמו רבי ישוע, ולפי הברייתא, התנאים של הברייתא זה מתאמה את הידיים, כן? ובעזרת השם, המשך יבוא, חזק וברוך, רבי חנניה, ולקשה אומר, רצה...